שמאל, סבא מוצא את דין דוד, וזה 1-0, יותר טוב למוזי, מוזי לשועה, טוואמאסי 1-1! תראה כמה הוא מהיר, הנה דין דוד 2-1! שועה, כדור גדול, ז'נו! נזכרו במפגשים הגדולים בין שתי הקבוצות, והנה עוד מפגש גדול! שועה! קיוף עודף, ושועה מכניע אותו עם הריבאונד! ליאו רפאלוב, הנה קני סייף, והנה 1-1! חייב לראות אותו, הנה הוא רואה אותו, ועכשיו מוזי לא יחמיץ! זה יהיה שער של בית"ר! ירדן שועה רק צריך למסור טוב לקני, וקני זהו טוואמאסי כמובן, שיכול לסיים את המשחק הזה, פטריק טוואמאסי! סק שולח כדור טוב, הנה דיה סבא, זה יכול להיות הראשון של מכבי חיפה, זה יהיה הראשון! זה יהיה הראשון! סייף מאבד, זה יכול לעלות ביוקר, כי ירדן שועה עם הכדור, והנה 1-1! אצילי, לרשת, שביעית של תוספת זמן, רפאלוב, לרשת הגבוהה! מבשל בחסד, בריחה יפה של אנסימבה, וזה הולך פנימה! טוואמאסי, עובר, וגם מגביע, וזה הולך